היום אני אלמד אתכם איך להכין שייק ירוק על בסיס מנגו. לשייק יש טעם מתקתק והוא מתאים גם למי שלא רגיל לשתות שייק ירוק. עבור הכנת השייק נצטרך חצי כוס של חלב שקדים או של חלב שיבולת שועל. נצטרך גם יוגורט ביו במתיקות מועדנת, עדיפות ל-150 או 200 גרם. אפשר להשתמש ביוגורט חלבי או טבעוני, מה שאתם מעדיפים. כוס קוביות מנגו קפוא או חצי מנגו טרי, חצי כפית אבקת קינמון, 2 כפות סילן, ו2 חופנים של עלי תרד. נפעיל את הבלנדר ונטחן את הכל טוב טוב. ברגע שכל המרכיבים נטחנו, נעצור את הבלנדר ונוסיף 1.5 כף זרי צ'יה. ונפעיל את הבלנדר שוב למשך כמה רגעים. נעביר לכוס ונשתה לרוויה. תהנו!